עם לוסי היה איזה עניין? אני לא משתנה, אני אומר את דעותיי, יש כאלה שאוהבים, יש כאלה שלא אוהבים, אבל אני אלך עם האמת שלי עד הסוף, ואם לוסי לא היה נעים לה לשמוע את מה שאמרתי, אז זה בסדר גמור, אני מאוד מכבד את לוסי, גם כתבתי לה הודעה שאני מתנצל אם היא נפגעה, וממשיכים הלאה, אם היא רוצה לשבת לידי, באהבה, אם לא, גם טוב, הכל בסדר.